טוב, בנות, זה בהחלט היה לא רע. תקשיבו רגע, מי מוכן ללכת להביא לי קפה מציון? איזה טוב לב שופע יש מכם. יונתן, שקט. תעשה לי טובה. תקפוץ לציון, תסדר לי קפה, טוב? בטח, בכיף. בסדר, אבל לא, אבל תתרכז, תקשיב טוב. אני לא שותה קפה חזק. לא שותה קפה חזק, אני שונא קפה חזק. אז אתה מבקש ממנו 3/4 כפית נס, מגורען. אני לא כזה שלכם. שיש לו את שלי. ואתה שם את זה ואתה שופך על זה. רגע, רגע. מה הם רותחים? אתה שם עד שנהיה קצף, ואחר כך תגיד לו להוסיף 2 סוכרזית. בסדר, רגע, אבל החלב, 1%. 1% ועמיד. משהו מצחיק אותך, אלי, בעיניי. אוי, אני מתמוטטת.